נעבור לפינתנו, טל נוי או נטע זר. בפינה הזו נציג 3 תמונות שהראש שלהן נגזר, והמטרה שלנו זה לגלות אם זה סלב או בן אדם לא מפורסם. זאת את חושבת? לא? אני לא יודעת. זה כל כך רזה שזה לא אנושי, והבן אדם כל כך היחיד שאני מכיר. אתה חושב שזאת עם אני? הרזון הזה. נראה לי שאתה אוהבי את המכנס הזה. יש לך טעם. לא יכלו לבחור תמונה יותר גרועה מזאת שלי, אבל בסדר, כן, זאת אני. אני חושבת שהייתי יכולה להצטלם לכזה סגנון של פיילוט. אני גם אוהבת להיות בפרונט. יש לי מה להציע לדעתי, ואני משוכנעת שאני יכולה לעשות את זה הרבה יותר טוב מטל נוי. זאת בחורה מוכרת. מוכרת. רגע, מי? יש לך ניחוש מי זאת? מרינה מקסימיליאן בלומינג. בוא נראה. טוב! אבל בסך הכל הם עושים את זה לא רע בכלל. טל ושי חולים אחד על השני. הם צוחקים אחד על השני, בכיף. גם אני ובית היינו ככה, עד שהוא פיטר אותי. מאיה בוסקילה, תודה רבה לך על תודה לכם, היה לי ממש כיף, יש לכם אחלה תוכנית כלילה. תודה רבה. מגניבה. טוב, שי, אתה לא מבין מה קרה עכשיו. הסטייליסט שהיה אמור להגיש את הפינה עכשיו, של הסטיילינג, הבריז לנו. מה זאת אומרת? לא, מה זאת אומרת? הסטייליסט שהיה אמור להגיש את הפינה עכשיו, איפה הוא? הוא הבריז, הוא לא מרגיש טוב, הוא לא מגיע. הרגשתי ששי נלחץ קצת. זה פיילוט, זה עדיין לא תוכנית, זה כאילו ההכרעה אם זה יהפוך לתוכנית באמת שלו. והסטייליסט מבריז. ישר חשבתי על זה שאני יכולה להחליף אותו. אבל זה כולה פעם ראשונה שלי שאני סטייליסטית. כאילו מי אני שאני אציע את עצמי? למרות שאני הייתי טובה בזה כאילו הבחירות שלי היו טובות. אין לנו מה לעשות, אין לנו אופציות אחרות. לי יש סטייליסטית חדשה. מור. עם הפה הגדול. כמו שאתם רואים, היא לא רעה. אמרתי, יואו, מאיה, איזה אליפות את. היא מקסימה. ורבליות שלה טובה? היא אותנטית, זה הכי חשוב. אומייגאד, אני מאוהבת בך. לא, אתם יכולים לראות אותי, באמת. מור, מכירי. תדע שאני לא רגוע בכלל. אני יודעת, גם אני לא. אנחנו עושים פה משהו שלא עושים בדרך כלל, נוסטלגיה. נכון? יש לך? ומה היא יכולה להגיד? שזה לא קורה, לא לוקחים סטייליסט סתם ומביאים אותו. אבל זה רגע. הזדמנות חייך מבחינתי. בוא נגיד שאני מובטלת. בשבילי זה משהו שיכול לקדם אותי, הפינה הזאת. יכול להיות שאני טובה בזה. תנו לי צ'אנס. אני הולכת. ביי, מאמי. ביי. בהצלחה, מאמי. את מבינה מה את עושה פה עכשיו? אני כולי מרוגשת. כן, את נראה קצת בשוק. קצת, תשמע, לא קורה כל יום. למדת משהו? תקשורת, מסיימת השנה התואר ראשון. אז מה הקשר בין תואר ראשון בתקשורת לסטיילינג? לא קשור, תחביב. זה לא היעד שלי, אבל אני אוהבת את זה. תקשיבי, זה גם פינה ממש חשובה לנו, כי זו תוכנית ראשונה בשבילנו, והיא כאילו make it or break אפילו לא it. תוכנית ראשונה, זה פיילוט, כאילו אם זה לא יעבוד, אם את מפשלת, אני אעזור לכם שזה יעבוד. מעיפים את התוכנית, לא. ואני מעיף לך את הראש. לא, אני לא לולבית. לא סתומה, בקיצור. כאילו, אסור לפשל. זו פעם ראשונה שאני עושה את זה, אני בכלל לא יודעת מה מצפים ממני, מה רוצים ממני, פשוט מצפים שזה יהיה טוב. בכל זאת, מה שהולך לקרות עכשיו זה שאנחנו נעשה את הפינה הזאת, תבקרי אותנו, תסתכל על הבגדים שלנו, תרדי עלינו קצת אם צריך, אם לא צריך. ואת יודעת, תהיי מגניבה כזו, זורמת, מצחיקה. אוקיי, סבבה. הכל. נסתכל עליכם קצת? רוצה שנעמוד? מכירים? כן, נורא יפה. רזיתה. טוב, אם תגיעי שם תמותי. אתה מכניס את זה? תכניס את זה. טוב, ביי. יאללה, כמה בוא דקות לכתוב את זה? נכון, כן, נכון, כדאי. קחי לך כמה דקות לכתוב את זה? כן, אוקיי. תראי קצת דברים. מה אתה אומר? אני לא שאני לחוץ מזה שהיא עושה את זה. אני אומרת שבוא ניתן לה צ'אנס ואז נהיה לחוצים. אני לא יודע איך זה ייגמר, זוהר כמו בסרטים בין כל הכוכבים או בשקט בלי שהרגיש. מור, את מוכנה? כן. מור, אז בואי. עדיין לא רואה. 3, 2, 1, בבקשה. אנחנו בטוחים שיש לנו את הסטייל הכי הורס בעולם, אבל אנחנו תמיד מוכנים להעמיד אותו למבחן. ולהוציא להורג את מי שחושב אחרת.
שלום למור סילבר, הסטייליסטית שלנו בתוכנית היום, שאגב לבושה בצורה מאוד מיוחדת. אוקיי. נחמד שמישיבה על כיסא בפינה, בתור סטייליסטית של מאיה, עברתי לכיסא מול המצלמה, כיסא של סטייליסטית עם פינה משלי. כבוד. מה את חושבת על מה שאנחנו לובשים? אוקיי, טוב, אפשר להתחיל קודם כל עם טל. יאללה. שתינו לא התברכנו עם ציצי, אז את מראה וחושפת את הרגלייך המאלפות. תפסיקי להתעסק בעצמך, אני אומר, תשים אולי אני אותה. התברכתי בציצי, אני צריך לבדוק את זה עכשיו גם יש לך יותר משלי, האמת. סתם, די. סטייליסטית, מביאים אותה שתגיד גם דברים רעים, לא סתם כדי להגיד, אתם מושלמים, הכי יפים שיש. לא, זה מאפן, זה משעמם, וזאת הזדמנות טובה גם לרדת קצת על טל. אני פחות אוהבת את הסריק שזה פסים, כי זה מזכיר לי משהו זול. כל הבחורות הנמוכות כמונו, פלטפורמות זה הדבר הבא, אז... הנה, ירדה עליי פעם, אני לא בורחתי בציצי ולא בורחתי בגובה. הנה, זה דברים לא טובים כל כך. לא בורח פה עוד הרבה דברים. נכון, זה משהו שאני- בוא נדבר על מה אתה לא בורח קצת. הייתי כל כך לחוצה בהתחלה, וכשישבתי שם, וזרמתי, והסתכלתי ודיברתי, ולא הייתי מחוברת לכרטיסיות, אז אני גאה בעצמי. שי, כן. ככה. תשמעי. ועד כאן תוכניתנו להיום. לא, תשמע, אני אוהבת את מראה השכבות עליך. אוקיי. זה יפה, זה מגניב, אפשר לגעת בך קצת? אפשר? אפשר. אני הרגשתי שזה טבעי לי להגיש פינת אופנה משלי, כאילו עשיתי את זה מיליון פעם. אני רואה את השרשרת שלך, נראה לי, זה משהו סנטימנטלי, נכון השרשרת הזאת? כן, כל פעם רואה את זה ואני, בא לי כזה, לקרוא אותה ממני. אבל זה משהו סנטימנטלי, נכון? כי אתה לא מוריד אותה ואתה יודע שהיא לא יפה. לא? אתכם ויש לכם את זה. יש לך טעם. טוב, אז במחשבה הזו נראה לי שאפשר לסגור את מור התוכנית. סילבר, הסטייליסטית, תודה רבה, היית תכירו. מעולה. כן, שמחה. תודה. תצטרפו אלינו בתוכנית הבאה, יהיה פה טל נוי, יהיה אורח מפתיע. מפורסם ומפתיע, וכמובן פינת הסטייל המדהימה והחדשה שלנו. נכון, זה מדהים שזה יהיה אוקיי, קאט, תודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה לך. בכיף, היה לי נחמד. מה יצאת כאן? כן, מה מה יצאת יצאת? כאן? היית מקסימה, האמת שציפיתי להרבה פחות. באמת? גם אני האמת, הופתעתי לטובה. מרגש וזה, לא יודע, תאורה. לא, אתם זורמים, אז היה לי קל. סיימתי את הפינה בהרגשה שא', שיחקתי אותה, ב', איזה יום טוב עבר עליי אחרי אתמול, ג', הוכחתי לויצמן ולכולם שאני כן מתאימה לתעשיית הטלוויזיה. הייתי הכי מאושרת.